שלום. אהלן. איך קוראים לך? מזל. שלום מזל, מה את עושה בחיים? קניות. וואו, ומה החלום שלך? שאני אמצא תיק של רמי לוי בצבע סגול. שלום. שלום. איך קוראים לך? רעות. רעות, מה את עושה בחיים? פותחת ערעורים. ומה החלום שלך, רעות? להיות עורכת דין, כי את הסטאז' כבר עשיתי במושלם. שלום. שלום. איך קוראים לך? סשה, שלום סשה, מה את עושה בחיים? מנהלת זמינויות. וואו, ומה החלום שלך? לנהל תחנת מוניות. גם ככה אני בודקת מי פנויה לקבל שיחה מפה, מי פנויה לקבל שיחה משם. בהצלחה סשה. תודה. היי. שלום. אהלן. איך קוראים לך? נחמה. איך? נחמה. נחמה. מה את עושה בחיים נחמה? מנחמת את כולם. וואו, ומה החלום שלך? שמישהו ינחם אותי. בעזרת השם, אמן. אמן יהי רצון. אמן, אמן. שלום. היי. היי, איך קוראים לך? שושי. היי שושי, מה את עושה בחיים? לרוב מדפדפת בטיקטוק. ומה החלום שלך? להמשיך לדפדף בטיקטוק. בהצלחה. תודה. היי. היי. איך קוראים לך? מרווה. מרווה, איזה שם יפה. מה את עושה בחיים מרווה? אני די.ג'יי במוקד נשע. ומה החלום שלך בחיים? החלום שלי הוא שאיבט תפסיק לקרוא לי מרווה ותתחיל לקרוא לי מרווה. טוב, מרווה. שלום. שלום. איך קוראים לך? שרית. מה את עושה בחיים שרית? הכל. אני עושה הכל. כל מה שאומרים לי אני עושה. וואלה. ומה החלום שלך בחיים שרית? שיעשו בשבילי הכל. שלום. היי לנה, מה קורה? טוב, איך קוראים לך? שרית אמסלם, מה את עושה בחיים שרית? עובדת בכללית מושלם. וואו, ומה החלום שלך? למצוא בעל עשיר, שייתן לי לעשות שופינג כל היום. בהצלחה, שרית. היי. היי. איך קוראים לך? עליזה, עליזה, מה את עושה בחיים? נציגת קשרי לקוחות בכללית מושלם. ומה החלום שלך, עליזה? החלום שלי הוא להחליף את המנהלת של המוקד, איך איבט. קוראים? איבט? איבט, כן. אוקיי, בהצלחה, עליזה. אנחנו מאחורייך. שלום. שלום, איך קוראים לך? ורודה, מה את עושה בחיים? מגיעה ליעדים, ומה החלום שלך? להגיע ליעד החודש. היי. אהלן. מה את עושה בחיים? עובדת. ומה את עובדת? עובדת עצות. ומה החלום שלך? שמישהו ישתמש בעצה שלי. שלום, איך קוראים לך? מרים, מה את עושה בחיים? מנהלת צוות מגזר, ומה החלום שלך? להגיע ליעדים. שלום. שלום, איך קוראים לך? פאטן סאקה, שלום פאטן סאקר, מה את עושה בחיים? אני נציגת מכירות בכללית מושלם. ומה החלום שלך, פאטן? האמת, רק האמת. להיות מיליונרית. כן, יופי, מחר בשעה 2. יאללה, ביי. כן, שלום. שלום, איך קוראים לך? ברברה. שלום ברברה, מה את עושה בחיים? אני מבלבלת בעיקר לאנשים את השכל, מועמדים, כאלה. מצוין. ומה החלום שלך ברברה? החלום שלי להכפיל את המוקד. בהצלחה. בקרוב תזרח השמש, נדע ימים יפים מאלה, הלב נלחם בדאגות. כולם יחזרו הביתה, נחכה להם למטה, הלוואי נדע בשורות טובות. כי עם הנצח לעולם לא מפחד, אפילו כשקשה לראות. כולם ביחד, אף אחד פה לא בודד, שישרפו המלחמות. עם ישראל חי, אם לא נשכח תמיד להיות מאוחדים. עם ישראל חי, בעליות בירידות, גם בשעות הכי קשות. הקדוש ברוך הוא שומר עלינו, אז מי יכול עלינו? כי אין לנו עוד מדינה, תעשה שלום בינינו.
תוציא נחלתנו, לא תיפול כעת רוחנו מסביב ברזל של חרבות. ויונה תפרוס כנפיים, התקווה בת שנות 2000, עוד נצא לשיר ברחובות. כי עם הנצח לעולם לא מפחד, אפילו כשקשה לראות. כולם ביחד, אף אחד פה לא בודד, שישרפו המלחמות. עם ישראל חי, אם לא נשכח תמיד להיות מאוחדים.